שלום כולם, כאן בועז פאלה, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שני, ה-30 למאי 2016. ירח בדגים על זנב הדרקון היום. אנחנו יכולים להיות קצת נוסטלגיים היום, לחוות הרבה זיכרונות ישנים, יש גם עניין עם חלומות אתמול בלילה והיום, הרבה דמיון, הרבה פנטזיה. הירח הזה היום במשושה לפלוטו מעניק לנו כוחות פנימיים, מעניק לנו עוצמות, זה בסך הכל טוב, מוח מאוד חד, חוקר, יכול לתפוס סיטואציות לעומק ופשוט להרגיש דברים מאוד אינטואיטיביים היום, מאוד מאוד אינטואיטיביים היום. מה שכן, בשעה 5 אחר הצהריים יש צמידות לחירון, זה יכול להיות זמן טוב, זה יכול להיות זמן רע, זה בכל מקרה זמן רגשי, זמן שבו אנחנו נוגעים בנקודות שאנחנו כבר מכירים בעצמנו הרבה זמן והן קצת כואבות והם פצעים שאנחנו מכירים ממזמן. יש לנו את האפשרות לרפא אותם, יש לנו את האפשרות עם המוח העמוק הזה שמגיע אלינו היום והרגיש לחקור אותם, לטפל בהם ובאמת לרפא ולתקן מקומות שהם כואבים בנו או באנשים אחרים בחיים שלנו שקרובים אלינו כבר תקופה ארוכה. מה שכן, זה גם יכול להביא התמודדות מחדש עם הכאב. לילה מאוד אנרגטי עם משולש למארס שמגיע לסיאו בשעה 11 בלילה, דווקא נותן לנו אנרגיות, אפשר לעבוד היום עד מאוחר מי שרוצה, ואו לעשות פעילויות אחרות שמארס מצטיין בהם ואני לא אציין את שמם בדיוק, אבל זה בהחלט יכול להיות נעים היום בלילה. ומתי זה לא נעים? השמש בתאומים במרובע לנפטון בימים הקרובים, קצת בלבול, קצת דכדוך, קצת איבוד כיוון, הרגשה של טיפה אנטי קליימקס, לשים לזה לב. עוד פעם, תזכרו, אלו ימים לשים את הרגשות שלנו אין צ'ק ולהמשיך על הפסים שלנו, לא לתת לרגש לשלוט לנו בחיים, אבל כן להשתמש ביצירתיות, בפנטזיה ובדמיון כדי לראות איך אנחנו רוצים להתקדם הלאה. ואם צריך להעט קצת את הקצב בימים הקרובים, זה בסדר, בוא נעט את הקצב, עשינו מספיק, מותר לנו להעט את הקצב בימים הקרובים. על זה שמרקורי בשור, במשולש לפלוטו כבר דיברנו אתמול, מוח מאוד חוקר, יכולות טובות להתבטא, יכולות טובות לתכנן את החיים שלנו קדימה, המרובע הזה בין השמש לנפטון קצת הורס לנו בימים הקרובים, אבל זה יעבור, רק להיזהר לא להיות חדים מדי עם המילים שלנו. אז זהו. שיהיה לנו יום מצוין, תודה שהקשבתם, כאן בועז פיילר, להתראות.